שלום, אנחנו מכינים היום סליים נוצץ. יש לנו את הקופסה ואנחנו שמנו נייר אשפה בשביל שאנחנו לא נצטרך להרטיב עכשיו את כל הנייר. יש לנו ניירות כמובן. עכשיו, בואו נתחיל. בשלב הראשון אנחנו צריכים לשים לטר עד 20. אנחנו מוצאים את זה, וגם מוצאים את השחור, ואנחנו סוגרים שלא ייפול לנו הכל. יאללה, בוא נתחיל. עד 20. סוגרים עד 20. תתבלבלו. אנחנו הגענו ל-20, נכון הגענו ל-20 חלנים? בשלב השני אנחנו לוקחים קופסה כזאת ואנחנו שמים את הדבק שאנחנו שמנו, אנחנו משפכים אותה לפה. בשלב הבא יש לנו שתי זרעים ולוקחים את הצבע שבא לכם, פותחים את הפקק. אני תופפתי 6 טיפות. ומי שרוצה יכול להוסיף זרע בחושך. מערבבים. נכון, אנחנו עברנו עם המקל, אבל עכשיו מי שרוצה, וזה כזה חלש לו, ומי שרוצה, נכון, נוסיף עוד כמה טיפות. עשיתי. עשיתי הרבה יותר. אני עכשיו עשיתי עושים הרבה. עושה לי אותו דבר, אבל יותר דביקי. וזה הכי כיף דביקיה, נכון? יאללה. עכשיו אני עשיתי בעיר וזה לא כל כך יצא לי, ואני לא עשיתי ככה שזה יצא לי, ואני בוחרת לעשות עוד קצת טיפות בשביל שיצא לי כמו שאני רוצה, שזה יצא לי כחול, זה מה שאני רוצה שזה יצא. אני עכשיו מערבבת, ותראו איך זה יצא לי. ועכשיו זה מתאים לי כמו שאני רציתי בדיוק, באמת רציתי. בשלב הבא אנחנו לוקחים כוס קפה, ואנחנו ממלאים בה חצי כוס של חם. בואו נמלא. שימו לב, לא לשים מים רוצחים, רק מים חמימים. בשלב הבא אנחנו לוקחים את הכפית ואת האבקת סליים. אנחנו לוקחים את האבקה ושמים במים החמימים שלנו. רואים בכפית. ואנחנו עכשיו שופכים את זה למים החמימים. אני מערבבת את המים החמים עם האבקה, שלא יישאר גושים. לוקחים את הכוס עם האבקה והמים, ואנחנו פשוט שופכים טיפה קטנה ועד לערבב.
את העוד מים. ואנחנו עוד מערבבים. וגמרנו. הנה הסליים שלנו. יש לנו, אנחנו רק משחטים את זה, ואז אנחנו פשוט הסליים מוכן. נתראה בסרטון הבא, ותרשמו אליי. ביי! לוקחים דבק, ואנחנו מעלים את זה עד לסטים, שאנחנו רואים סטים. בואו נעשה את זה. את צריכה לפתוח, יאלי, תפתחי את הדבק. בשלום, סליחה. ועכשיו אנחנו... שימו לב, לא לעשות חצי כוס, אבל לא לשים מים יותר מדי חמימים. תשימו מים חמים, קרים, ואז אתם קצת שופכים ובודקים, ואם זה נעים, אז אתם פשוט לוקחים את זה. ועכשיו עוד מתחילים. שימו לב. בשלב הבא אנחנו לוקחים את הכפית ואת קופסת אבקת הסליים. שימו לב, אם לא